נשמע עכשיו את יוסי חיים, זה מה שאנחנו נשמע. נשמע את יוסי חיים בפינתו, פינת מאחורי הכותרות. יום רביעי אמנם סך הכל, אבל הרבה דברים הצפיקו להצטבר על שולחנו של יוסי. מה שלומך? ברוך השם. יום רביעי, שומעים אותי? כן, כן, כל מילה. אוקיי, מצוין. שומעים אותך, גם רואים אותך, הבאת לנו גם שוקולדים מקודם. כן, כן. היה טעים. כן. סוף במקום קפה הוא לקח שוקולדים, יהודה. כן, מאחורי הכותרות, מיום רביעי שעבר ליום רביעי הזה. עד יום רביעי הבא שיבוא הוא ביום רביעי שיבוא עלינו לטובה. קלטנו אחד לשני. כן, כן. בוא נתחיל. בבקשה. נער בארצות הברית, שימו לב, קנה סנדוויץ', מצא בתוך הסנדוויץ' אצבע אנושית בתוך הסנדוויץ', אצבע אמיתית. כן, כן, עכשיו הוא תובע פעם פיצויים, הוא אמר שהם יפסיקו לסרב אותו על האצבע, ששלמו לו. מה הם דוחפים את הידיים שלהם לכל מקום מקומות? הם טוענים בתגובה, מה? נתנו לו אצבע רוצה את כל היד, תסתפק במה שהביאו לו. כנראה זה היה בקניבל פוד. יש מצב, הלאה? כן. תושב חדרה מטריד מאוד את השכנים שלו בכך שהוא מגדל יותר מ-200 תוכים. כן, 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 איזה מקורי האיש. מקורי? כן. מה עם הכנף שלו, כן? כן, יפה מאוד. השכנים טוענים שהם ביקשו ממנו להפסיק את הגידול תוכים, אבל הוא מצפצף עליהם ולא אכפת להם. הבעיה שכל פעם שהם באים אליו לבקש ממנו להעיף את התוכים, כל התוכים חוזרים אחריו. אתה מבין, זה נהיה רעש היום ונורא. הרב ליצמן פועל עכשיו לפטר את הוא פועל עכשיו לפטר את הפרופסור יהודה איס מהמכון לרפואה משפטית באבו כביר, מכיוון שהתגלה שבאבו כביר האיש שומר איברים של בני אדם לפני שנה, לפני כמה שנים. כן, הפרופסור היה ממש בהלם מזה שרוצים לפטר אותו, ממש חטף שוק מהעניין הזה. צלצלנו אליו מהתוכנית, מההפקה, שאנו איך עשית דבר כזה, מה אין לך לב? אמר, אני אין לי לב, יש לי כמה לב. טיפו, מקרר הזה. אין לי מה להגיד על זה. אגב, עכשיו הוא הולך לעבוד בשימור לקוחות, סתם שתדעו. בירושלים הקימו אתר החלקה על קרח, ומתברר עכשיו שהם שילמו לנערים שעבדו שם מעט מאוד כסף, ולא דאגו להם לביגוד נדרש, צריך משהו חם. אוקיי. זה מה שקורה שם. בכל זאת התייחסות לעניין על האייטם הקודם עם יהודה איס, אז בטח בזכירות שלו בשימור לקוחות, יענו, מתים עליך שלום, מתים עליך להמתין. מקומך בתור. מקומך בתור, 400. כן. זה נורא מפחיד. בירושלים, אני חוזר, הקימו את ההחלקה על קרח, ומתברר שעכשיו הם שילמו לנערים שעבדו שם מעט מאוד כסף ולא דאגו להם לביגוד חם. זה הסיפור החם של השבוע, אנחנו ראיינו אותם, אמרו שממש ממש מחוממים על העניין הזה. 6 ספרי תורה. שיופשרו, יפה. 6 ספרי תורה נגנבו בבית כנסת בצפת, חלקם עתיקים, האנשים היו בהלם, הם באו לפתוח בשבת את הארון קודש, וראו אין ספר תורה, ממש סיפור מההפטרה, בסוף מי שמצא אותו, היה כמה ילדים. העיקר שמצאו. כן, מצאו את זה בכמה מקומות. החשודים טוענים, זה לא אנחנו, מוכנים להישבע בספר תורה, שזה לא הם. גנבים. כן, אוקיי. זוג הורים מאלבניה הכניסו את הילד שלהם למכונת כביסה במכבסה כדי לצלם אותו, כן, כמו תמונה חמודה כזאת, למרבה ההפתעה והבהלה, המכונה התחילה לפעול. כן, כן, והם הצליחו להוציא אותו ממש ברגע האחרון, ניסינו לראיין אותם, אבל הם ממש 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 סחוטים. הוא בטח שר סלט קטן 8 ימים, סיבובים לדקה. אבל כנראה יעצרו אותם, אתה יודע על מה? על מה? הלבנת הון. וכותרת אחרונה, איתה גם יש לנו ראיון מיוחד אלעד ויהודה. המדינה מתמודדת כרגע עם בעיות רבות של עובדים זרים. לגרש, לא לגרש, אלישי רוצה לגרש, לא לגרש. גם בבני ברק היה בלגן. נכון, ניסינו להשיג את עובד זר דווקא מסודן, כי בהם מתחילה הבעיה. נכון. לא הצלחנו להשיג אבל עובד זר ממוצא התאילנדי. אנחנו נחייג אליו ונברר אם כל השמועות שאומרים עליהם הן נכונות, אם מה שמדברים עליהם, כל מה שהישראלים מאשימים אותם זה באמת נכון, איך הם מסתדרים פה, מי חוקי, מה לא חוקי. לא חוקי, כן חוקי. תשמע, מעניין לברר את העניין הזה. כבר נצלצל אליו. באמת באמת מעניין. ניקום סאוודי, ניקום סאוודי. כן, כן. אתה אומר שהוא סודני. הוא תאילנדי, הוא בצר תאילנדי. כן, ניסינו להשיג מישהו סודני כדי שיהיה אותנטי, לא הלך. בוא נעלה אותו לשידור. מה? זה הרינגטון שלו? אתה בטוח שזה... איך אמרת קוראים לו? ניקום, שנייה. זה הרינגטון שלו? בוא אתה צוחק עליי. הלו? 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 ניקום מדבר, מה יכול? ניקום, מה שלום? מה שלומך ניקום?
אתה דיברת... לא, זה לא בעל הבית, זה יוסי חיים כאן בתוכנית 2 בצהריים במלאת כהן ויהודה שוקרון. תגיד לי... יש לו קול דומה לבעל הבית. תגיד לי רגע. מאיפה הרינגטון הזה? מה זה הפלאפון הזה? לא הבנתי, כולנו יחד, זה שיר שלי בכלל. לא, אני גנבתי טלפון, מצאתי אותו גנוב בכיס של מישהו. זאת אומרת, לקחתי אותו, הוא מצא נגנב, הוא... אוקיי. שמע, אתה מדבר עברית מקסים. כמה שנים אתה? אני מדבר עברית יותר טוב ממך, אני יכול למכור אותך ואת כל המשפחה שלך, אני יודע כבר כמה שנים פה. כמה שנים אתה בארץ? אני יודע מה בעל הבית שלי, בעל הבית מבין אורז, מבין את זה, אוקיי. כמה שנים אתה בארץ? שים לב לא לגלוש לאמיר פרץ בטעות. כמה... מי זה אמיר פרץ? הוא לא דואג לעובדים שלנו. כמה שנים אתה בארץ, ניקום? אני 9 שנים, מאוד מעט בחודשיים יחגגו לי יום הולדת. יופי. עכשיו תגיד לנו על אנחנו נראיין אותו על הטענות, תגיד לנו על כל הטענות שאומרים עליכם, שיש אצלכם, שקוראים בגלל העובדים זרים כל מיני גנבות, שאתם פוגעים בבעלי חיים, מבשלים חתולים. אגב, אומרים שאתם מבשלים חתולים, זה נכון? לא, מה פתאום, לא מבשלים חתולים, אנחנו או שמסגנים אותם, או שאוכלים אותם. מה? הנה חתולה, אתה שומע חתולה עכשיו? זה חתולה שהייתה מהבוקר להתחננה שאני לא יכול אותה עד הערב. רוצה עוד יום לחיות. לא, זה לא בסדר. לא, אני בסדר מול מיצי, אני לא אוכל אותך היום, מיצי, רק בערב. חשבנו שתפריך לנו את השמועות האלה. אנחנו חשבנו שתגיד לנו שזה לא נכון. אתה יכול להשתיק אותה? אתה יכול להשתיק אותה שנייה? תן לה מכה שנייה אחת, תעשה לה שנייה קישתה. קישתה, אני אוכל אותך אם את לא תשתגי. רגע, אני עכשיו אוכל יונים בטוס, רגע. כן, לא, פשוט כן, תשתיק אותה שנייה אחת, תגיד לה שאתה כאן, תגיד לה שאתה בשידור, ברדיו כוכב, בעדינות, כן. לא לבכות, קוש, לא לבכות. יופי, תתייחס אליה בעדינות, תן לה את הכבוד הראוי, ותאמר לי, אני אצלצל אותך בהזדמנות, אצלצל אותך לצליח ואוכל אותך. אוקיי, אנחנו חשבנו שהוא יפריך לנו את השמועות, רגע, ניקום, חשבנו שתפריך לנו את השמועות האלה. כן, גם אני חשבתי, אני רואה שהוא רואים שזה מאוד מציאותי. אני לא יודע להפריח שמועות, אני יודע להפריח יונים אחרי זה לאכול אותם, מה שכן, אני עכשיו פותח חברת הייטק, אתה יודע איך אני אקרא לה? איך? ניקום.com. יפה. אבל עוד דבר, אני רוצה להגיד לכם, אלעד, יש לך תוכנית 2 בצהריים, כל התאילנדים מאזינים לך, באמת, הם אוכלים את הלב ברוב ההנאה של הזה. מה אתה אומר? מה שכן, אלי ישי אמר, זה יכנס אנשים, יכלה אותם. אז זה בדיוק רציתי לשאול אותך, אלי ישי רוצה לגרש אתכם, ואתה יודע, שאתם משתלטים על הארץ ועושים בלגנים. אני מתכוון להבליג למה השם שלי ניקום, אני לא ניקום ולא ניצור. טוב, יפה. אוקיי, תודה רבה לניקום סעודי. אתה יודע, יוסף חיים, איזה חמור, אני לא אוכל אותך, תדע. יוסף, אתה יודע, קוראים לנו עובדים זרים, אתה יודע למה עובדים זרים? למה? נשמע כמו אמיר פרץ קצת. תדע אלעד ויוסף, עובדים זרים, כי השרים שמגרשים לנו מראים שהם עובדים שישארו שם.